התחרות יזם השנה 2018 של עמותת יוניסטרים. המיזם שלנו הוא רחפן לעזרה ראשונה, האיידרון. זה בעצם רחפן שמגיש עזרה ראשונה למקומות שכוחות הצלה מתקשים להגיע אליהם. גודי זה צ'טבוט שבעצם מעזור לך למצוא את המתנה המושלמת לבן אדם שאתה אוהב. איזיוור אולי עם בגדים לילדים מוגבלויות פיזיות. כמו שאתם יכולים לראות, איזיוור נפתח לגמרי, מקל משמעותית את תהליך הלבישה. מי שאכפת לו מעתיד עם ישראל, אני חושב ש... אין הרבה דברים טובים כמו יוניסטרים שבונים את הילדים מנערות לבנות להם עניין בעשייה ותעשייה ובכלל באכפתיות. מיזם החברתי שלנו הוא בעצם משחק זיכרון המשלב בין האוכלוסייה העיוורת לאוכלוסייה הרואה. הוא מודפס בטכנולוגיית התת מימד. יש פה יופי של מיזמים, חלק מהמיזמים האלה יכולים להיות מיזמים בינלאומיים גדולים. זה נקרא safe allergy. בעצם מטרת המיזם היא לעזור לאנשים אלרגיים שנמצאים במסעדה והם לא יודעים מה נמצא להם במזון, אז זה נורא מסוכן. אפילו XYZ של חומר מסוים שנכנס להם למזון מסכן להם את החיים. אני מאמינה שדרך הפרויקט הזה תהיה לנו מדינה יותר טובה, והנוער שלנו לא רק מאזור המרכז יצליח, אלא גם נצליח ליהנות מהנוער שמגיע בפריפריה. יוניסטרים זה כנראה אחת התוכניות הכי מרשימות שבאמת הביאו את הרבה מאוד מהידע שיש בהייטק ובכלל בחברות העסקיות, לערים שנמצאות בפריפריה. תקווה זה שכולכם, כל הבוגרים של יוניסטרים, תקימו את החברות הבאות בישראל. העולם הזה מייצג את תמצית הטוב של החברה הישראלית. המונח הזה יוניסטרים על שלל חלקיו, החניכים המופלאים שלנו שעובדים ללא לאות, לכדי לבנות לעצמם ולקהילה שלהם עתיד טוב יותר. אתם הקהילה העסקית שבוחרים שנה אחר שנה לקחת חלק בפעילות שלנו. אתם זו מדינת ישראל האמיתית. היום גם חגגנו את הרב תרבותיות. אנחנו ביוניסטרים אוהבים את האחר והשונה ומאמינים שרק ביחד נוכל לסלול את הדרך לחיים טובים יותר במדינת ישראל. רגע חברים, יש לנו פרסים לחלק! כל זה פרסים! המקום הראשון בקטגוריית סטארט-אפ מצטיין בתוכנית סטארט-אפ נאו, הוא מוענק לקבוצה נצרת עילית עם המיזם ספורט! פרס סטארט-אפ מצטיין לשנה ג' מקום ראשון יוענק למרכז עכו עם המיזם סייף אלרג'י.